שלום, אני מעיין, אמא של ארבל מכיתת צנאי ורותם מכיתת הטלף. ואני יסמין, האחות הגדולה שלהם. ואנחנו רוצות להזמין אתכם לשישי הורים, מבוכים ודרקונים. אם רצית פעם להיות לוחמת אמיצה, אם תמיד חלמת להיות נוכל זריז, אם את מאוד אוהבת את הטבע ורוצה להיות ציירת סקרנית, או שאולי רצית להיות קוסם רב עוצמה, אז הגעתם בדיוק למקום הנכון. מבוכים ודרקונים זה משחק שבו אנחנו יוצרים הרפתקאות. כל אחד משחק דמות אחרת, וביחד אנחנו נכנסים לעולם דמיוני, מלא ביצורים משונים, קסמים ואתגרים. נשתמש בקוביות מיוחדות, וכולנו נעבוד יחד כדי לפתור בעיות, להתגבר על המכשולים ולהשלים את המשימה שקיבלנו. אז בואו, יהיה כיף! נתראה!